האנשים שמתאימים לשיטת האימון של גייט בטר הם בעצם כל אדם באשר הוא שרוצה למנוע את הנפילה הבאה או למנוע את הנפילה הראשונה. בעצם המערכת הזאת מתאימה כמעט לכל מי שמעוניין לשפר את איכות ההליכה שלו. אני מרגישה כרגע שאני יותר בטוחה ויותר כיף לי, ואני שמה לב לפרטים, ואני משתדלת ללכת בצורה יותר סקופה, יותר איטית אבל, אבל אני כל פרט ופרט שמה לב. ומי שלא מכיר, אני ממש ממליצה להתנסות, כי באמת זה נתן לי הרבה ביטחון עצמי. אז יש המון שיפורים, כל אחד ויש לו את השיפורים ואת העבודה אצלו ספציפית, אבל זה יכול להיות ברמות של הרגליים, למהירות, למרחק, זה מאוד יפה לראות. כשאני מסיימת אימון ואני רואה את התוצאות שמופיעות על המסך, על השיפור, על התפקוד בכל אימון כזה, אז אני רואה שיש שיפור, גם אם זה במהירות, גם אם זה שאני עוברת יותר מכשולים, וזה מאוד מדרבן.